שמח גם החוץ שעולים בילדים. ולכבוד יום המשפחה עשינו כזאת מסיבה קטנה. אני רוצה להזמין לכאן דינה, מורה בחוג דרמה, שיש לנו מספר יחסית גדול של ילדים שהולכים לחוג, והם יפתיעו, וגם יש לנו הצגה קטנה, ששאר ילדים שלא מבקרים בחוג בעצם, הם גם יפתיעו. ואנחנו נשחק ונשיר ביחד, ובסוף המסיבה תקבלו הופעה כזאת קטנה, וגם חיבוד מאוד טעים ומתוק. אני מקווה שאתם תהנו ותשתפו פעולה. עכשיו דינה תזמין אתכם, שאני מבינה את כל הילדים שמתחילים לחוג עם דינה, בבקשה. אביגל, רועי, יואל, הדולף, אדם, בוא בבקשה. לא, בוא, אתם עומדים פה. בואו תעמדו את Yeah.
еще один момент. Поменять пистачки, стоит будто, а падает. Солнце прячется на печке, мулый дождик льет с утра. Это осень наступила, золотистая пора. Я шагаю по листочкам, но они хрустят в ответ. Несу красивых листьев, хоть мамочки будет. Отнесла его домой, и он на лавочку нашла. Адон Адзбан,
ko es ki va verit krizan. Lobe kavana elav itiza utzorea betzoer trachoda shamayim ve i atzbanit klapayim. לא רחוק גר משפחת פחדנים, כל הזמן הם יושבים ופוחדים. חבר'ה, אתם משנים את האור פנים, לא לשנות. לא לשנות. וגם בבית מימון גר משפחת חירחו, כל הזמן יושבות וחושבות. כל הזמן יושבות וחשבות. ואחרון אחרון, לא חביב על אפו משקפיים במסגרת זהב, גר מר שחצני, כאב ויחיד, בטוח שהוא מוצלח בעיר. אין כמוני, הוא אומר בלי לחשוב פעמיים, והולך כל הזמן עם אף בשר מים. לא תאמינו מה קרה ביום אחד. שבעיר החליטו להאריך מסיבה, ולכל התושבים חילקו גלידה. תראו מה קרה עם תושבים, פתאום התחלפו להם אבות הפנים. פתאום גברת פריזה מחייכת, גברת פחדני גם מחייכת, גברת חרחור במחסת זהב גם מחייכת. וואי, מה קרה? תלקחו את הגלידה. מביטים הם זה בזה בהפתעה גמורה. איך זה השתננו? ומה לנו קרה? תושבים המשונים ענו במגילה. חבר'ה, על הבאות אין אף שאלה. הן מתחלפות, הן משתנות ומתחדשות לפני רוח ורגע שעות. מחאו כפיים, כל הכבוד לכם. נשיר ביחד שיר. Thank you.
הבעות הפנים המדהימים, ומראים, וגם הורים יחדים לזו, ומראים את התמונה המדהימה. בסדר? בואו נקרא, תראים. מה שיוצא אני מיוצא, נכון? אמא כועסת אליי שלא סידרתי את החדר. איך אמא נראית כשהיא כועסת? רק אליאנה, אם יש עוד? יש פרצוף כזה? שכועסים? רק אליאנה? לא. אוקיי. רצתי ונפלתי. מה אני מרגיש? איך אתם מרגיש? איפה התמונות? חבר'ה, תראי מה. לא, לא, לא.